השיטה, כפי שהסברתי בחוץ, התחילה באזור שמיקי ומאחורי מיכל ותמרה, החמור או הפועלים שדחפו את אבן הפריחה ולחצו את הזיתים, תוצר המניחה הראשונית הוכנסה לתוך העקלים, הקורה נמשכה על ידי המשקולות מטה, לחצה, ומכאן שם המקום בית בד. בד, ענף גדול, קורה. כיוון שמדובר בעבודה שיכולה לגרום תקלות, תמיד הוכנס לכאן גם האלמנט הפולחני, יכולים לראות כאן בגומחה המרכזית, איזשהו אל שישמור, איזשהו פסלון שישמור על שלמותם הגופנית, על בריאותם של העוסקים במלאכה. תארו לעצמכם שאבן כזאת נופלת לכם על הרגל בזמן שאתם מעלים או מורידים את המשקולות האלה. מדובר כאן במתקן כפול, כלומר עוד קורה אחת פעלה עם עוד סדרה של עקלים. איפה עקלים? תביטי מתחת לקורה, בגומחה, סלים עגולים, שטוחים, שלתוכם הוכנסה תוצרת המאיכה הראשונית. לאן ניגר? בתעלות לכיוון איזשהו בור איסוף השמן, ואחר כך לתוך כדי חרס. כך שפה אנחנו...